בסוף השבוע הקרוב יערך בגדה השמאלית בתל אביב כנס מרקס, זה השנה הרביעית. נמצא איתנו דוקטור אפרים דודי, מיוזמי הכנס. שלום אפרים. שלום. הכנס הזה הוא בעצם מתקיים זו השנה הרביעית. זה בעצם סוג של מסורת כבר, אפשר להגיד. טוב, מסורת ומרקסיזם זה לא הולך ביחד, כי זה לא בדיוק מסורת המרקסיזם, אלא משהו שכל הזמן מתחדש. אבל זו השנה הרביעית, כי אני חושב שיש דרישה מצד חלק מהקהל לפחות, וכמובן בחלק מהדוברים, לנסות לתרום תרומה כלשהי לשיח של האקטיביסטים ושל הפעילים במדינת ישראל. אתה יכול להגיד מי עומד מאחורי הכנס הזה? תראה, באופן פורמלי זו אגדה שמאלית, זה מוסד תל אביבי ידוע, וזה המוסד שהוא מכיל המון יוסמות, בין היתר גם את כנס מרקס השנתי, אבל גם יש לנו בית ספר למרקסיזם, בתוך אגדה שמאלית שמדי כמה שבועות גם כן מקיים קורסים בסוגיה של מרקסיזם. השבוע יש לנו קורס בג'ורג' לוקאץ', שהוא מרקסיסט הונגרי מאוד מאוד ידוע, ובסוף השבוע יש לנו את הכנס, כנס מרקס, שהוא מבחינתנו סיפור לא קטן, במובן הזה שכל הפעילות בכנס מרקס ובגדה השמאלית היא פעילות שנעשית בהתנדבות כמובן. אז אתה יכול לספר מי החלק מהדוברים, באיזה נושאים זה הולך לעסוק? תראו, יש לנו כמעט 30 דוברים, אז לכן זה קצת לא יפה שאני אתייחס לכמה דוברים ולאחרים לא, אבל אני יכול להגיד שבקצוות יש לנו את פרופסור זאב שטרנהל מאוניברסיטה העברית, מרצה למדעי המדינה שהתייחס לסוגיה של פשיזם בישראל, הוא עצמו היה קורבן של פצצה שהתפוצצה ליד הרגל שלו בשנה שעברה, גורם ימני רצה להתנקש בחייו, עד חוקר צעיר כמו דניאל רוזנברג, שהוא פעיל באוניברסיטת חיפה, בחור צעיר כבן 20 פלוס, שהוא גם רוצה לתרום את תרומתו. אז נגיד בין זאב שטרנהל, שהוא חתן פרס ישראל, לבין דניאל רוזנברג, הסטודנט באוניברסיטת חיפה, יש לנו חברות וחברים, יהודים וערבים, שכל אחד יציג את מה שחשוב לו להציג במסגרת הכנס. אז השנה היא 2010, איך מרקס עדיין רלוונטי לנו? לפני אולי כמה שנים הדיון אולי היה נראה דיון תיאורטי, אבל אנחנו נמצאים בעיצומו של משבר קפיטליסטי, וזה אחד מהנושאים העיקריים של הכנס, המשבר הקפיטליסטי. אז כל הזמן אומרים, מה אתם מספרים על משבר קפיטליסטי, איזה משבר? קפיטליזם כולנו בטוחים שישנו, אבל המשבר, במדי כמה חודשים המשבר הזה הוא קם לתחייה, ממשיך לפעול ובועט בכל עוצמה בשבועות האחרונים ביוון, דרום אירופה, ולכן הנושא של המשבר של הקפיטליזם יעמוד באחד מהמוקדים של הכנס. הנושא השני זה מגמות פשיסטיות בישראל. אני לא יכול להתעלם מהמציאות הפוליטית במדינת ישראל. המגמות הפשיסטיות הן ניכרות לעין, ולכן חלק מהדוברים, מהדוברות, התייחסו לסוגיה של הפשיזם בישראל. תודה רבה, אפרים. תודה לך. חלקו הראשון של הכנס יוקדש למאבקי עובדים, והוא יתקיים ביום שישי, ה-29 במאי, החל מהשעה 5 בערב, באולם הגדה השמאלית, ברחוב אחד העם 70 בתל אביב. חלקו השני של הכנס יוקדש לנושא המשבר הקפיטליסטי העולמי, והוא יתקיים ביום שבת, ה-30 במאי, החל מהשעה 10 בבוקר, באולם הגדה השמאלית.